היא כבר בשיא עונת הכינון וההצטיידות שלה לקראת הלידה, רק שאלה, זה יוצא זול יותר. סיוון קליין הלכה להבין את מקדם הביצה בקניות. For the bare necessities, the simple bare necessities. Forget about your worries and your strife. I mean... זוג הורים לעתיד מוציא עוד לפני הלידה בקלות סכום ממוצע של 8,000 שקלים, כולל 4,000 על עגלה, 1,000 על מיטה, 1,000 על שידה ועוד ועוד. אלא אם כן, כמובן, אתם משתייכים לזן הזכאי להנחת סלב. עינב בובליל על העגלה שלה למשל לא תשלם. זה להיות עינב בובליל עם כל המתנות וההנחות. האמת שכן, שווה. שווה להיות אני, לא עינב בובליל, אני. למה שווה לתת לעינב בובליל הנחה כל כך גדולה? כי זאת עינב בובליל. סלב. הנוער היום זה עדר. יש לאחד, יש לכולם, ואנחנו שם. עינב בת ה-24 בשבוע ה-33 להריונה, חודש מיני בשבילכם, בדרך לבת בחורה, והאמת שממש נמאס לה כבר. יש לך תאריך? יש תאריך, כן, אבל אני מתכנת ללדת לפני התאריך, אני רוצה לזרז את זה. כן. כבר כבד לך? כבר נמאס לך? כבד מאוד, כן, קשה לסחוב, ועם השומן ועם החור. רוצה לרדת את הכל אחרי הלידה? מה פתאום? אני רוצה להישאר טנק, מה זאת אומרת? ברור, בעלי אמר, אם את לא יורד 35 קילו אחרי הלידה, כל יום בחורות אני מביא הביתה. אני מציב לה אולטימטום, יש לה חודש אחרי הלידה. ואת מקבלת את זה? חודש, אמא! אלי הבעל אולי יודע להציב כאן תנאים, אבל האם הוא גיבור מספיק להיות לצד אשתו בחדר הלידה? לא, אני פשוט לא אוהב את זה, לא אוהב את כל תגיד את האמת. המחזות האלה. איזה מחזות? של הלידה? של הדם? של ה... כן, כל הדברים האלה מגעיל אותי. מישהו מכם מוכן לבוא איתי ללידה? להיות איתי, להחזיק את היד? כן, אני אבוא. אם אנחנו כבר פה, לא נפרסם ביד 2. מי מוכן לבוא איתי ללידה? עכשיו הדבר הכי טוב שיכול לקרות לחברת האופנה שבחרה בעוז זהבי ואור גרוסמן